איפה אפשר לראות את כוכבי הוט על במה אחת? אפשר לראות את זה ב-VOD. בטא, שאתה צודק, אתה צודק. רק ילדי הוט VOD יאנג מוזמנים לצפות בחינם במופע יאנג לייב 2, ילדים ונוער. לא למחוא כפיים, לא לחייך. סליחה, לא לעשות וואו. נהנתם? יאנג לייב 2, ילדים ונוער. עכשיו חינם בהוט VOD יאנג. הוט, הסדרות הטובות בארץ ובעולם.